כולם, שהשיעור יהיה לרפואת אליהו בן יוחבד, לרפואת והצלחת בעל הבית שלנו המסור בלב ונפש לשיעור רבי מרדכי בן אליס, שקדוש ברוך הוא ישלח דברו הטוב ירפאהו, רפואה שלמה, יש ממחי תברה ושם צמחי גידיו, אין לה רפנה לו, אין לה רפנה לו, זכות התורה הקדושה שאנחנו לומדים, תגן בעדו שיבריא, יחזור לתנו ולבריאותו, אמן ואמן. מוטי, תגיד אמן. אנחנו נמצאים עכשיו בחודש של שמחה. קראתי בזוהר הקדוש, בדף ח' עמוד א', אומר הזוהר, עמדנו על זה בשיעור ביום שישי, דבר עצום ונורא. הזוהר הקדוש אומר, קורבן זה אחד ממצוות העשה שבתורה. להביא קורבן? מי שחוטא צריך להביא קורבן? אז שואל הזוהר, אומר הזוהר, כל המצוות צריכות להיות בשמחה. איך בן אדם יביא מתוך שמחה קורבן? אז אומר הזוהר, שהכהן זה השמחה, והלוי זה הרננה, זה מה שכתוב, יבדו את השם בשמחה, אור לפניו ברננה, והישראל, התכלית, זה דעו כי השם הוא האלוקים. אבל ממשיך הזוהר הקדוש שם הנקודה העצומה, שאני רוצה לומר אותה, אומר הזוהר הקדוש, ישראל זה בחינת שמחה, ישראל לא יכולים לצאת מהגלות בלי שמחה, כי בשמחה תצאון, אם לא יהיה שמחה לא נצא מהגלות. תדעו לכם, עיקר העיקרים הוא עבודת השם בשמחה. לא סתם רבנו כותב, רבנו אמר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. הוא לא אמר מצווה, אף על פי שאף אחד מאיתנו, כתוב בפרקי אבות, שאף אחד מאיתנו לא יודע את שכרן של מצוות, להגיד מה גדול, מה קטן. רבנו אמר על השמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, זה גדול. אומר הרמב״ם בהלכות סוכה, אומר הרמב״ם, השמחה בעבודת השם היא הדבר הגדול ביותר שנפעמים עליו יותר, שאם אדם לא עושה מצוות בשמחה, עושה את זה כי מי שכפרו שד, אחר הולך, פנים תשעה באב כי הוא עושה מצווה, אוי ואבוי לו. אדם שעושה את המצווה כאילו יש לו איזה עול, כאילו הקדוש ברוך הוא עומד עם איזה רובץ אלפים ומסתכל עליו מלמעלה, השם ישמור למצוות כאלה. צריך להודות לשם יתברך שאנחנו זוכים לעבוד אותו. בואו נסתכל ונתבונן בכמה דברים נפלאים בפרשה. פה בפרשה שלנו נאמר מפורש, אהרון ובניו, כמה מוזכרים בפרשת ויקרא, חמישה הכהנים הראשונים, היו חמישה כהנים, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר. אז זה קם קורח, ואמר, מה זה, זה אח של משה רבנו, אחיינים של משה רבנו, מה זה הפרוטקציה הזו? אנחנו לא ניכנס לקורח, קורח הוא באדמה, לא צריך ללכת להגיד לו תשובה, הוא שמה באדמה, הוא יודע את האמת. אבל בכל זאת, להבין, מה זכה באמת אהרון בניו, שהשם יתברך בחר בהם? יש 600 אלף יהודים, בגיל 20 שנה ומעלה, היו שם צדיקים, היו שם אלדד ומדד, נחשון בן עמי נדב, לא חסרים צדיקים בעם ישראל, 70 הזקנים, אהליאב בן אחי שמח, בצלאל, למה אהרון ובניו זכו להיות כהנים? אנחנו ניגע בנקודה של הגן דקדושה, גנים דקדושה, ומשם ניפול על הגנים דטומה. כהן, הבן שלו כהן. הרב הכי גדול בעם ישראל, הבן שלו לא רב. למה רב גדול בישראל לא יכול להעביר את הרבנות לבן שלו? ואילו כהן יעביר את הכהונה לבן שלו, גם אם הבן שלו עם הארץ, גמור. למה? הרי כל התורה כולה, אם אנחנו נשים לב, התורה לחמה בכל המושג הזה של בן אדם זוכה מן ההפקר. מה יעקב אבינו עשה לאחיו עשיו? לקח לו את הבכורה. אמר לו, אתה לא ראוי. מה הוא עשה עוד פעם שנייה? לקח את הבכורה מהבן שלו ראובן, נתן אותה ליוסף הצדיק. פעם שלישית, לקח את הבכורה ממנשה, נתן אותה לאפרים. אז מה זה המושג שאני מעביר בתורשה לבן שלי להיות כהן? מה זה? אהרון בניו. בואו ניגע בנקודה
אני חושב שהיא תעזור לכולנו לעבודת השם עזרה עצומה. נקדים הקדמה. כדי להיות אדם מן המניין או אדם יותר מן המניין, צריך ללמוד. צריך ללמוד. ישנם שני סוגים של מורים בחיים של האדם. יש את המורה בבית הספר ואת האבא שמלמדים את הילד, ויש את המורה השני שהוא המורה, שהאדם הוא מורה של עצמו. המורה הראשון הוא אמור להעביר לילד שלו או לתלמיד ידע, חוכמה, דרך ארץ, אבל כל זה תלוי ברצון הטוב של התלמיד. אם התלמיד לא יעשה קונקשן, לא יתחבר עם הרב שלו, לא ייכנס לו כלום, הרב יכול ללמד. היום, אגב, תראו, במצב שלנו היום בבתי ספר, שמשמור, איפה שאנחנו נמצאים, נמנו וגמרו כל המורים שבעולם שהם לא הולכים לחנך את התלמידים, הם רק מנגישים להם את החומר הלימודי, והתלמיד יעשה בחומר מה שליבו חפץ. זאת אומרת שכבר היום הם מודים שהבית ספר הוא לא פלטפורמה לחינוך, הוא רק פלטפורמה להנגשת מידע. ולכן מיום ליום הבתי ספר נעשים פחות ופחות רלוונטיים, בהפך מהישיבות הקדושות שבונות בני אדם, בבתי ספר הם לא בונים כלום, ואתה שומע יותר ויותר הורים שאומרים למה צריך בית ספר? למה? היום ילד צריך לדעת משהו, מספיק שלמד אותו לקרוא, ידע בוויקיפדיה, יקרא כל דבר שהוא צריך. הוא רוצה לדעת מתמטיקה. הבית ספר הפך להיות היום פחות ופחות נצרך. הכל זז, לומדים בבית, לומדים קורסים, אוניברסיטה פתוחה. אין כבר, היות והם לא בונים בני אדם, הם לא בונים, הם רק מוכרים מידע, אז המחשב נותן את זה הרבה יותר טוב, אתה מביא בן אדם רעות, ואתה מקליט אותו, הוא מסביר פי 100 יותר טוב מ-90% מהמורים בבתי הספר. אז הצורך של בית הספר מתייתר מהסיבה הזו. הסיבה השנייה שהצורך של בית הספר הוא מאוד בעייתי, זה שהתלמיד לא תמיד רוצה להזדהות עם מה שבבית הספר לימדו אותו. יתרה מזאת, בית הספר הוא מוגבל בחיים של הבן אדם, כמה זמן אדם לומד בבית הספר? 12 שנות לימוד. יש כאלה ימשיכו באוניברסיטה, עוד 5 שנים, עוד 6 שנים, נו, 18 שנות לימוד. בן אדם חי 80 שנה, 90, אז מה? אז יש לו 70 שנים ללא לימוד. עד כמה הלימוד הוא אפקטיבי? זה לימוד, זה לימוד אחד, זה לימוד, אבל יש את הלימוד השני, שהאדם מלמד את עצמו. כשאדם מלמד את עצמו, הוא לא מתנגד למה שהוא לימד את עצמו, כי הוא רצה ללמוד. לא רק זה, כשאדם מלמד את עצמו, אבא שלו לא רשם אותו לשום בית ספר, הוא לא יקבל שום עונש, תעתיק 1,000 פעם בנה להקשיב למורה בשעת השיעור, הוא לא יקבל עונש ללכת מהבית ספר הביתה, למה? הוא המורה של עצמו, אין דבר כזה. תראה מזאת, המורה הזה לא יוצא לפנסיה לעולם, תלמיד לא מת. אבל הקושי תמון, אז זה המורה הכי טוב, אז למה המורה הזה לא עובד? כי המורה הזה, רוב בני האדם בעולם לא רוצים להשתמש בו. בן אדם, הוא לא רוצה להיות המורה של עצמו, למה הוא לא רוצה? כי הוא אומר, אני אשתנה. דחילת, אני אשתנה. והראיה שהוא לא מאמין בעצמו, אם רק בן אדם היה חושב על זה, לא היה מוכיח לעולם שום בן אדם. אתם יודעים שרבנו, אחד מהדברים הגדולים אצל חסידי ברסלב, שבברסלב אף פעם לא מוכיחים בן אדם. לא מוכיחים. למה? מי אני שאני אוכיח אותו? למה? מה אני צדיק גמור? מה אני קדוש? מי אני? אני אוכיח את עצמי קודם כל מספיק חזק, שאני צק על עצמי באותה רמה שאני צועק עליו, אוי ואבוי לך, מה אתה עושה? שאני צק על עצמי ככה, אז יש לי אולי איזה מצב, איזה דיבור שאני יכול לדבר עם בן אדם? אבל אם אני לא צועק על עצמי, מה אתה רוצה ממנו? דיברת עם עצמך, אתה השתנית? מה אתה כועס עליו כשהוא כעס, אתה אחרי זה כועס עליו, או שהוא אמר משהו. כשאתה מדבר ככה, אתה לא כועס על עצמך?
אתה מעניש את עצמך כמו שאתה רוצה להעניש אותו. וזו הסיבה שאדם בורח מעצמו. כל לימוד, בן אדם לא זוכר מה שלימדו אותו. אני אקרא, אני אגיד לכם, האם אתם זוכרים את השיעורים שלמדתם בכיתה ב', ג', ד', אפילו ח', ט', י', אתם לא זוכרים. את המורה לא זוכרים. לא זוכרים אפילו את השמות של המורים, הרבה פעמים. ולמה? כי המורים האלה, הם ניסו ללמד אותנו. אם תשימו לב, דבר פלא. אדם רואה סרט, הוא יכול לזכור את הסרט שהוא ראה אחרי 30 שנה. אבל אם אדם ישמע דרשה, אחרי יומיים הוא ישכח אותה. לא יומיים, חודש ימים ישכח אותה. מה ההבדל? כשראית סרט, ראית מציאות חיים של בן אדם. בן אדם מתנהג באיזו צורה מסוימת, הוא לא אמר לך כלום. הוא התנהג בצורה כזאת שיש מאחריה הרבה חוכמה, שהוא רוצה שתבין כך וכך. אבל אתה ראית מה ראית? ראית התנהגות. זה הרבה יותר משפיע על אדם מכל חומר לימודי שבעולם. אדם אציל נפש בדרך כלל, הילדים שלו יהיו אצילי נפש. אדם תמע, הילדים שלו יהיו תמעים. למה? אדם אציל נפש, אני לא מדבר על אצילות מעוסה, שרק בחוץ הוא אציל נפש ובבית הוא בהמה. אציל אמיתי, שגם עם הילדים שלו מדבר אותו דבר כמו שהוא מדבר בחוץ, מכבד. הילד שלו גדל עם גדלות הנפש, ראה גדולת האדם. הוא ראה את האדם ביקר, הוא ראה את האדם כפי שהשם רוצה שהאדם ייראה. זה משפיע על הילד ברושם אדיר ועצום ונורא, שאין דבר כזה. אהרון הכהן היה מנהיג של עם ישראל במצרים אחרי שמשה רבנו ברח. היה אהרון בגיל 82 כשחזר משה, כשיצאו היה בן 83. משה רבנו מגיע, הוא כבר מנהיג את עם ישראל 60 שנה, אהרון הכהן, יותר מ-60. אהרון, משה היה בן 17, ויצא אליך, ברח. תחשבו, 65 שנה, אהרון הוא מנהיג ללא עוררין. פתאום מגיע משה רבנו, אהרון אומר לאשתו ולילדים, אני הולך לקבל את אח שלי, אני הולך למסור לו את ההנהגה. אומרים לו, מה זאת אומרת? אתה המנהיג, אתה הבכור, אתה המנהיג. מה פתאום? השם בחר את אח שלי, אנחנו כולנו עפר ועפר תחת הרגליים של אח שלי. הילדים רואים איזה קדושה עצומה, איזה ויתור יש לאהרון הכהן. כשבן אדם רואה כזאת קדושה, הוא יכול להישאר ככה? בן אדם רואה כזאת קדושה עצומה. אחרי זה הם הולכים עם אבא שלהם במחנה ישראל. מה עושה אהרון הכהן מהבוקר עד הלילה? כל מקום שיש בעיות בשלום בית, הוא הולך ועושה שם שלום. בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. כתוב במדרש שכשהארון נפטר, הלכו אחרי מיטתו אלפים של אנשים שקראו להם אהרון. וזה ילדים שנולדו אחרי השלום בית שהוא עשה בין ההורים, שהם אומרים, אם הוא לא היה פה אהרון, לא היה פה הילד הזה. אז קראו לילד כמחווה על שמו, אהרון, והילדים האלה נשאו את מיטתו. אהרונים האלה. אז שהילדים של... שהילדים של אהרון הכהן רואים כזה אבא צדיק, אבא שכל החיים שלו זה העם, זה עם ישראל, הם רצו לתת את הנשמה שלהם גם הם לעם ישראל. וזה תכונות אדם מעביר בגנים. מה שאדם מלמד את הילד שלו הוא לא מעביר בגנים. תכונות שלך, תכונות טובות, אם אתה תחליט להתנהג טוב, לא להיות כעסן אף פעם, אתה תוריש לבן שלך גן חדש, שהבן שלך לא יהיה כעסן. אם אתה תהיה שמח כל הזמן בבית, אתה תיתן לבן שלך גן של שמחה שיהיה בו. ולכן אהרון הכהן, בשונה מכל הצדיקים, שמעו צדיקים שדיברו הרבה, דרשו, אבל אצל אהרון, העיקר שבא לידי ביטוי בעבודה שלו, זה המעשה. לכן ענני כבוד באו בזכות אהרון, שהוא נתן את האווירה בעם ישראל. הוא השרה את האווירה הטובה של עם ישראל. לא דיבר. משה מלמד את עם ישראל. אהרון, ההליכה שלו, והיו על ליבו תמיד, כולם בלב שלו. מי אוהב מתלמידי אהרון? הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. כולם רצו אותו, למה? הוא לא דיבר, אהרון. אין שום דיבור. לא מצאנו בתורה, ויאמר אהרון אל בני ישראל. אין. יש.
אחד. בעגל. כן, בסדר. אמר להם, תביאו זהב, היום אומר, כן. אבל אין דיבור של מצווה שאהרון מלמד את עם ישראל, אין כזה מצב. אין בתורה, ויאמר אהרון אל בני ישראל. ויאמר השם אל משה, למה דבר אל בני ישראל? כתוב, ויאמר השם אל משה ואל אהרון, יש. אבל אהרון לא דיבר, נתן למשה את הכבוד לדבר. אהרון לא דיבר. לימד אותנו כמה הלכות, שהוא התווכח עם אח שלו משה, ומשה הודע לו, אבל אין לו הוראה ישירה לעם. אבל כל עם ישראל בחרה עליו, יותר ממה שבחרו על משה רבנו. ויבכו אותו כל בית ישראל. 30 יום. 30 יום. את אהרון לא בחרו, את משה לא בחרו כולם. היה כאלה. כך כתוב הנביא, במדרש רבותינו, אומרים כך, כן? אז אהרון הכהן, בעצם המהות שלו, הוא נתן, גרם לילדים שלו שיהיו כהנים. אומרת לך התורה, כשאתה עובד על המידות הטובות, שלך, החינוך של הילד שלך מתחיל אצלך. כשאתה הגעת לשיא השיאים של החינוך העצמי, גם הילד שלך יהיה כהן. גם הבן שלך יהיה כהן, וגם הנכד שלך יהיה כהן, אל תדאג. כשאתה כל הזמן רק תופס את הבן שלך מהאוזניים, בוא ללמוד איתי תורה, בוא איתי לבית כנסת. רק כשהבן שלך לא רואה אותך בבית בשבת, קורא תהילים בשמחה, מתפלל, דבק בשם, אז אלף פעם תקח אותו לבית כנסת, והשם ישמור אם אתה מדבר לידו בתפילה, בכלל הרסת לו את כל האווירה של הבית כנסת. למה הילד אומר, אם אבא שלי מדבר, אז הבית כנסת זה מועדון. אז איך אתה מחדיר לילדים שלך את הקדושה? אבל אם אתה נמצא בקדושה, אפילו אם הבן שלך לא יבוא לבית כנסת, הבן שלך יהיה דבוק בשם כל ימיו, כי הוא לא יודע יחס אחר עם הקדוש ברוך הוא. מה הילד? הילד רוצה לחכות את אבא שלו. מאז שילד קטן, הוא שם את הבגד של אבא שלו, את הנעליים של אבא שלו, הוא שם את המעיל של אבא שלו, הוא רוצה שלו רובה כמו אבא שלו, הוא רוצה מכונית כמו אבא שלו, הכל כמו אבא שלו. אז הוא רוצה גם יראת שמיים כמו אבא שלו. הוא רוצה גם להיות צדיק ואציל נפש כמו אבא שלו. ולכן, אהרון הכהן בעצם המהות שלו, הוא העביר את הכהונה אל הילדים שלו. שאל אותי מישהו, אתמול, בערב, קשר אליי, אומר לי, הרב, אני מזועזע. קראנו פרשת עמלק בבית כנסת, הוא כמעט בכה. מה קרה? קראת הרבה של עמלק, מה יש? מה זה? בחותי בכלל את זה, עמלק. מה זה ילד בן חמש, בלונדיני, עמלקי? שמאלני. לא? ככה הוא שאל אותי. מה עשה? הבלונדיני הקטן, בן חמש, צריך למחוק אותו מתחת לשמיים? התחלתי להסביר לו, הוא התחיל להקשות עליה, אז אמרתי לו, תן לי להסביר. השם ישמור, אתם יודעים, לפני כמה שנים, דאעש, ארגון דאעש, השתלט על עיראק, על סוריה, הם עשו הוצאות להורג זוועתיות שלא לא היו מימי מלחמות הצלבנים, והמוסלמים לא היה כאלה דברים, זוועות כאלה, לא היה דברים כאלה, אפילו הנאצים היו אכזרים. אבל לא באכזריות הנוראית שהם עשו. הם חידשו דברים באכזריות. ומה הם עשו? הם לקחו ילדים קטנים, נתנו לילדים בני 3 ו-4 להרוג את השבויים שלהם. עכשיו, אחרי שכבשו בחזרה את המקומות של הדאעש האלה, יש ילדים כאלה, אי אפשר לרפא אותם. זה ילדים שעברו שטיפת מוח מגיל 3, תהרוג כל אחד, תהרוג. אם ייקחו אותם, יכניסו אותם באיזה מוסד, אם יקומו בלילה, יהרגו את כל היתומים האחרים. אין להם ברירה, עשו מחקר, הגיעו הפסיכיאטרים הכי גדולים והפסיכולוגים, עשו להם בדיקות לילדים האלה, אמרו, הילד הזה, או שילוו אותו שני אנשים כל חייו, זאת אומרת שהם יפסידו את החיים שלהם בשביל לשמור עליו, שלא יהיה לו נשק ושהוא יהיה כל ימיו על כדורים, או שכדאי להרוג אותו. עכשיו, אז אמרתי לאותו אחד, הוא אומר לי, אבל איך הורגים ילד בן 5? אמרתי לו, תגיד לי, אם אתה רואה את היטלר בן 5, ומגיע לך ירמיהו הנביא ואומר, זה היטלר, עוד 30 שנה, הוא יהרוג 6 מיליון יהודים, מה אתה עושה לילד הזה? הוא אומר לי, אני מוחק אותו. אמרתי לו, אתה רואה שאתה טועה? הקדוש ברוך הוא לא עושה לו כלום. איפה ראינו את זה? עם ישמעאל. ישמעאל היה צמא, עמד למות.
והקדוש ברוך הוא שמע אל כל בכיו של הנער, באשר הוא שם, אומרים רבותינו, באו מלאכי השרת, ואמרו, עתיד זה להמית את בניך בצמא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, באשר הוא שם. אז אמרתי לו, אתה רואה כבר הקדוש ברוך הוא הרבה יותר הומני ורחמן ממך. אתה בכית. ואתה עכשיו, כשאני שאלתי אותך שאלה, מה היית עושה להיטלר, אתה אומר שאתה הורג אותו. והקדוש ברוך הוא אומר לא. אז למה כן את עמלק? בוא נסביר. עמלק עבר שטיפת מוח. מאז שהוא קטן, להרוג את עם ישראל. אין לו רפואה. לכן אין לו רפואה. למה? יש לו גן דטומאה מול הגן דקדושה. אהרון מוריש לילדים שלו את הגן דקדושה. שעד סוף כל הדורות הגן הזה בוער. הוא כל כך הביר אותו חזק, שהוא הוליד בלב הילדים שלו גן דקדושה. ישמעאל היה כל כך תמה, שהוא בא מארמניה. לפי דברי רבותינו, מדינת עמלק זה ארמניה. בא מארמניה הרשע הזה, חצה את טורקיה, את סוריה, את לבנון, ארץ כנען, מדבר סיני עד שהגיע לים האדום כדי להילחם בעם ישראל שיצאו ממצרים. הלך 2,000 קילומטר, בלי להפסיק, רק כדי לבוא להילחם בעם ישראל. עכשיו מה הוא עשה? התמה הזה, אשר קרחה בדרך ויזנב בך, אומר רשי, מה זה? את כל הנחשלים, את מי הוא הרג? את הזקנים והחולים והמצורעים שפלות את המחנה עמוד הענן. מה? איזה רשע. אתה שונא את עם ישראל, לך תילחם בגברים. מה אתה הולך להרוג זקנים? מה אתה הולך להרוג חולים? זה גבורה זה? זה הטומאה. זה הרוע שבא בגנים. רוע כזה. ולכן הקדוש ברוך הוא כעס מאוד על שאול המלך. שאול ראה אותם. ריחם על הגג. בלילה אחד שהוא השאיר את הגג בחיים, הוא היה שם אותו בדיר עם עזים. הגג חישף את אשתו, היא נדמתה כמו עז. והוא היה איתה והתעברה וברחה. ומזה נולד המן בן עמדתה האגגי. ולכן שאול המלך עשה את הדבר הזה, היה עליו קפידה עצומה בשמיים. עד שיצאו מזרעו מרדכי ואסתר, שהם איש ימיני, בן קיש, כן? זה שאול בן קיש, כן? איש ימיני, היו צריכים לתקן את החטא של סבא שאול. ולכן הם השלימו את הפגם דעמלק. הפגם הזה עוד לא נשלם, משום שיש לנו עמלק. כמה הנאצים ימח שמם, יש כתוב גרמניה, הם גם מגזע עמלק. מה הם עשו לנו? מי שרוצה לקרוא את הפירוש הכי טוב של מגילת אסתר, יקרא את הספר של היטלר הרשע. היטלר אומר, כמו שאומר רבנו, יש שני גויים, יש שני אומות בעולם, אין יותר. היטלר אומר, יש שני אומות. מה שאתה אומר, אמריקאים, ערבים, סקוטים, תאילנדים, פרסים, בוכרים, רוסים, שטויות, יש שתיים. יש ישראל, ויש את הגזע הארי. הגרמנים, עמלק. רק שתינו. אם אנחנו למעלה, ישראל למטה. אם ישראל למעלה, אנחנו למטה. ואז הוא לקח, הסביר לגרמנים, הנה תראו, 1927, הבורסה בגרמניה נפלה, הכל נפל. מי שלט על כל הכסף, מי הרוויח? היהודים. ואנחנו עבדים שלהם. ואז הוא בא והסביר תיאוריות נוראיות. של אכזריות. אמר, תראו את הכפירה, ותראו מה זה גנים דטומאה, שתבינו מה זה גנים. אני לא אומר, אסור לחזור על הדברים של היטלר, אבל אני אומר, שהוא צריך לדעת את הסתרה האחרה. צריך לדעת לאן הכפירה מביאה. כל מי שיגיד לכם שהוא אתאיסט, הוא רשע, ושתי הרוצחים הכי גדולים מאז בריאת העולם היו אתאיסטים, היטלר וסטלין. אפילו נבוכדנצר לא הרג מה שהרג היטלר ומה שהרג סטלין. היטלר הרג 30 מיליון וסטלין הרג עוד 30 מיליון. אף אחד בעולם לא הרג את המספר שהם הרגו. אין דבר כזה. לא, לא, המלך הכי אכזרי בעולם, בכל ההיסטוריה של דברי ימי העולם, לא עשה מה שעשו שתי הרשעים האלה. ושניהם היו אתאיסטים. ואז מה הוא אומר? הוא אומר, הגזע הוא זה שינצח. הוא אומר, תראה, היו דינוזרים, נעלמו.
היו עופות, סוגים, מינים של חיות, היה דוגמה פעם תרנגול, שקראו לו תרנגול הדודו. לפני 250 שנה הוא נכחד, יש אותו בציורים. כל אחר היה מה זה. למה? אכלו אותו, טרפו אותו בעלי חיים, נגמר. הוא אומר, מי שחזק שורד, צריך לחסל את כל החלשים בחברה ולייצר חברה חזקה. מי עומד נגדו? עם ישראל, הקדושים. רואים בן אדם עני, מחזקים אותו. רואים בן אדם חולה, מחזקים אותו. היטלר אומר, יש בן אדם חולה, תערוג אותו, שלא יהיה נטל על אבא שלו ועל אמא שלו, שאמא שלו תלך לעבוד ושאבא שלו ושלא יפריע לאחים שלו. תמחק אותו. היטלר ביום שהוא עלה לשלטון, נכנס לבתי חולים, הלך למחלקות לטיפול נמרץ ה-SS ב-38. עברו עם מכונות ירייה בחדרים, בום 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 בום, הרגו את כולם. הלכו לבתי חולים לחולי נפש, הרגו את כולם. אסור לבזבז זמן, כסף, הם אוכלים לנו את הכסף של הבריאים. מי עומד נגדו תורת ישראל הקדושה? שהיא אומרת, כי תראה ערום וכיסיתו, לא תוכל להתעלם, מבשרך אל תתעלם, ונתת לעני, לאביון, לגר, ליתום, לאלמנה, ואכלו עני עמך וסביהו, כי אז יברכך השם בעבור הדבר הזה. כל התורה כולה מלאה בחסד, תורת חסד על לשונה. והעמלק הרשע הזה, השורש שלו, שהוא שמע שיצא העם הזה ממצרים, הוא הולך מהר, כי הוא יודע מה העתיד לקרות במתן תורה. הוא אומר, אלה יקבלו את התורה, הוא יודע מה כתוב בתורה. הרי הוא הקליפה. ניסה להתדבק באברהם אבינו. הוא הבטיח לסבתא. כן? הוא הבטיח לסבתא שהוא ינקום ביעקב אבינו. הוא אומר, אלה אחיו יעשו מהערכים של אברהם אבינו, ושל התורה ערכים אוניברסליים. הם ילמדו את כל העולם הזה זכויות האדם. אוי ואבוי. איך אני אתחזק? אז הוא שם את כל כוחו נגד השם יתברך. הוא צעד 2,000 קילומטר ברגל כדי לבוא למחוק את עם ישראל. לא היה אכפת לו להישרף, רק כדי לשרוף את עם ישראל. גנים כאלה של תומה הם כל כך חזקים, מה לעשות? הם עוברים גם אצל הילדים. לכן אמרה התורה, כשזה כבר עניין של גנים, זה כבר לא בחירה של באשר הוא שם. ישמעאל, הוא יהרוג הרבה יותר מעמלקי אחד, אבל יש לו בחירה. אבל עמלק אין לו בחירה. סילק הבחירה מעצמו, כמו שיש כהן בקדושה, יש שורש הטומאה שזה שורש עמלק. שורש הטומאה, שורש עמלק. הם לא יכולים לצאת מהטומאה הזו לעולם, אלא אם כן במאבק גדול ועצום. כתוב בגמרא, מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. מי זה היה? רב שמואל בר שילת. רב שמואל בר שילת הייתה בת של איזה צדיק אחד שתפס את העמלקי והתעברה ממנו, ונולדו ילדים. וזה מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. והם למדו תורה בבני ברק, אבל אם אין לו תיקות מיוחד שבמיוחדים, שקשה מאוד לצאת משם, הם כולם חייבים איתה, משום שהמציאות הוכיחה, ושאול המלך, היה קשה לו לקבל את זה. והנה, מאותו לילה שהוא השאיר את אגג מלך המלאק, יצא אמן בן המדתא אשר ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. המלאק זה ההסתרה של השם יתברך. המלאק גימטרי הספק, מכניס ספקות לאדם, ספקות בעבודת השם, ספקות במציאות השם. במגילת אסתר, הוא הכניס ספקות בעם ישראל. איפה השם יתברך? אתם יודעים שכשעם ישראל יצא לגלות, בכו כולם, נבוכדנצר החריב את בית המקדש, יצאה בת קול מן השמיים ואמרה, 70 שנה אתם תהיו בגלות, הצעירים שבכם עוד יזכו לעלות לירושלים, שיר המעלות ושוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. זכו, יש כהנים שהיו בוכים כשבנה עזרא את הבית, כי הם זכו את הבית הראשון. והם הגיעו לבבל, ואז כתוב, אם שמתם לב במגילה, שהיו שתי גלויות. מרדכי היהודי, מתי הוא בא לבבל? עם הגולה, אשר הוגלתה בזמן מי? יחוניה, מלך יהודה, אשר הגיע נבוכדנצר מלך בבל.
זו הייתה גולה שגלתה כמה שנים לפני שנחרבה ירושלים, טוטלית על ידי נבוכדנצר, עכשיו, בעם ישראל הם לא ידעו למנות. ממתי סופרים 70 שנה? מגלות יחוניה או מהחורבן? אז הם חשבו גלות יחוניה, למה? כי בזמן בלשצר הוא השתמש בכלי המקדש, ויצא כתב תקל מנה ופרסין, כתב על הקיר, והם ראו שעבדו, וזה התבלבלו. היו בטוחים שה-70 שנה האלה צריך למנות אותם מגלות יחוניה. אז אחשוורוש, כשהוא עלה על כיסא מלכותו, הוא פחד לאבד אותו, ולכן כתוב, בשנת 3 למולכו עשה משתה, למה הוא חיכה 3 שנים? כשהוא מלך 3 שנים, עברו 70 שנה מלאות, בטוח 70, עבר 71, 72, הוא חשבן תחילת שנה, סוף שנה, ואז הוא קרא לאמן הרשע, אמר לו, תגיד לי, תשמע, האלוקים שלהם, כי הוא מנה מיחוניה, אומר, האלוקים שלהם, לא גאל אותם. אמר לו, אמן, אל תדאג, יצא לפנסיה, הוא לא יכול לעשות לך שום דבר. אתה תוציא את כלי המקדש, בקיצור, עשה משתה לכל שרה ועבדיו, וכלים מכלים שונים. מה זה כלים מכלים? למה כתוב? למה מכלים? מה דרשו ממכלים? אמרו, אותנו מחלים. כל כוס שהיה של בית המקדש, תשים לידו כל הכוסות זהב שבעולם זה נראה, כמו כוס מתכת ליד כוס מזהב. וכלים, אל תקרא מכלים, מחלים את כל השאר הכלים. במקום להגיד וכלים מכלים שונים, וכלים מחלים, מבייש את הכלים האחרים. שם כלימה. שכולם שונאים את הכלים, מישהו שרואה שיש לו כוס של בית המקדש, כל אחד אומר, תביא את הכוס שלך, אני זורק את הכוס שלי. לא אכפת, לא עושה את ה... ואז עם ישראל ראה את זה, קיבלו כזה משבר באמונה, למה? השם ישמור. תחשבו, גם הם היו בטירוף הזה. פתאום אומר להם אחשוורוש, ואתם יודעים, לא רק זה, שכחתי להגיד. מה עשה אחשוורוש הרשע? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא לבש את הבגדים של הכהן הגדול. ישב להם עם הציץ של הכהן גדול, עם האפוד של הכהן גדול, עם האבנים, עם החושן, עם השמונה בגדי כהונה הוא ישב שם. והוא לוקח כוס של בית המקדש, מוזג לתוכו יין נסך, ואומר, יחי הפסל, אני לא ימח שמו, לא יודע. עם ישראל רואים את זה, אומרים, ריבונו שלנו, אתה קיים פה? והוא שותה, ואחרי זה עושה איזה גרפס, מבסוט. אומרים, ימח שמו, תראה מה זה. זאת אומרת, שאיפה אלוקים? אין. אז בנבוכדנצר הוא טיפל, היה עדיין חזק. חנניה מישאל ועזריה הציל אותם בכבשן האש. ואז יש כזה בלבול. שותים יין של גויים, מתחתנים עם גויות. כשעזרא, 6 שנים אחר כך בא לארץ ישראל, הביא איתו 40,000 מבבל, כולם היו נשואים נישואי תערובת כמעט. אפילו הבנים של יהושע הכהן הגדול. לכן הוא היה לבוש בגדים צועים, כי הילדים שלו הלכו עם גויות. מה הם היו עושים, השם ישמור? שני נשים. אחת יהודיה בשביל להביא ילדים לשמור על תואר הגזע, ואחת גויה לצאת איתה, לטייל איתה. והיהודיה יושבת בבית כמו שפחה, והגויה, השם ישמור, הולך איתה. השם יתברך לא מוכן לוותר על דברים כאלה. השם שונא זנות, שונא זימה, שונא דבקות בתומעה בגויים. מי זה הגויות האלה? כל החיים שלהם רק תינופת ולכלוך, רוצות רק את הכסף של היהודים. היהודים מתבלבלים? ככה אתם מתבלבלים, אומר הקדוש ברוך הוא. אני לא קיים, אתם הסתרתם אותי, ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. התגברה קליפת עמלק. מרדכי אמר, אם אני לא מגלה שם השם בעולם, אם אני לא אעשה כזה קידוש השם בכזה רמה, הלך עלינו. מה הוא עשה? אומר רבי אברהם אבן עזרא, תגיד לי, אתה מרדכי, אתה מטורף? המן מבקש שכולם ישתחוו לו. למה אתה הולך לעמוד בשער המלך ולא משתחווה? אל תהיה שם ברחוב הזה. חסר מקומות להיות, אתה עומד שם, עומד לו מול העיניים שלו, אומר לו, רז בן עינק.
ומראה לו את הנעל, מעצבן אותו. לא רק זה, אומר אבן עזרא, מרדכי הכניס כל היהודים לסכנה. הרי הוא ידע שהמן זה חולה נפש. מה, אתה מסכן את עם ישראל? מה אתה עושה שטויות? בעוני אני פירשתי על פי מה שאומר רבנו אהרן. רבנו אהרן כותב שבשעת השמד מותר לצדיק לעשות מעשה גם אם הוא ימות. זה לא נקרא התאבדות. לזעזע את עם ישראל כולו. מרדכי היהודי אמר, אוי ואבוי לנו אם נשאר העשירים. אצל אחשוורוש לא יהיה עם ישראל, עוד 10 שנים לא יישאר כלום. אם אני לא הולך לזעזע את עם ישראל, ולכן מה הוא עשה? הוא חיפש משהו שדומה לעבודה זרה, והוא אמר, אני אמסור את הנפש. למה? כי מרדכי פגם גם כן. מה, אתם יודעים מה עשה אחשוורוש? כשאחשוורוש הזמין את היהודים למשתה? בהתחלה היהודים היו שומרים. כשהוא שלח להם הזמנות למשתה לבוא, הוא כתב בהזמנות בהשגחת הבדץ, שבנשיאותו של רבי מרדכי היהודי יהיה הכל בשר, חלק, יין וכרצון איש ואיש. ומרדכי היה מפקח. כרצון איש ואיש, מי זה איש ואיש? איש זה מרדכי ואיש זה המן. הם היו שרי המשקים. מרדכי היהודי הבין שכדי לעשות תשובת המשקל צריך לזעזע את עם ישראל. איך רש"י כותב שם במפורש שמרדכי וסיעתו לא היו שם? ומצד שני כתוב... כן, זה מדרשים חולקים כנראה. אולי הכוונה שאפשר לפרש שמרדכי לא אכל, לא נהנה. הוא רק היה משגיח. לא, כתוב לא היו שם. לא, לא היו בהנאה. אולי בהכנות, כן? או שמרדכי באמת לא היה, אבל להן המשגיחי כתוב. אבל זה מה שביטלנו. זאת אומרת שאתה רוצה להגיד שזה רבנות קלאסית. שהרב לא נמצא, הוא רק שולח חדשים. מפחד, מה אם הם לא היו באים? היו הורגים אותם. אה? לא היו הורגים, כרצון איש ואיש. אין אונס כתוב. והשתייה כדת אין אונס. אין אונס. אין אונס. אתה לא הבנת. אחשוורוש... לא רק זה, אבל גם אחשוורוש אמר, נבוכדנצר ניסה לאנוס אותם, אז הם לא נענשו. אני אעשה להם חופשי כדי שיאנשו. אין אונס, כדי להפיל אותם בפח. אז הוא אמר, מי שרוצה, בחירה חופשית. תחתאו כולכם מרצון, אני רוצה לה... ומה עשה להם? מביא להם השם לשמור. מה היה? מה היה? רגע. מה היה? אבל זה היה שנהנו מסודתו של אותו ראשון. רגע, מה קרה? עכשיו תראו איך הוא עשה את זה בהדרגה, התמה הזה. ביום הראשון שותים. ביום השני שותים. ביום השלישי כבר שותים בטט. ביום הרביעי שותים ומשתתים ומדברים שטויות. ביום החמישי שטויות, ביום השישי שטויות, ביום השביעי גילוי עריות. אמר לאבי, איפה אשתי המלכה? כבר עשה להם עבודה זרה, עשה להם. גילוי עריות תכנן להביא להם, ואחרי זה הוא ישפוך את דמם כמיים, שפיכות דמים. אתם מבינים? זה הטומאה, שבן אדם הולך עם גויים, או שבן אדם נופל בטומאה, בפעם ראשונה מה הוא אומר? אני הולך למועדון לילה, אני רק הולך להסתכל קצת, לשמוח, להתמסתל קצת, אני עצוב. הולך מועדון לילה. לשמוע מוזיקה. בפעם השנייה, מה, אני רק אשמע? אני אראה להם שגם אני יודע לרקוד. אחרי זה יצר הרע מתחיל לרקוד איתו, ואחר כך הוא חוטא והוא נופל, והוא לא יודע איפה הוא נמצא כבר. ככה הוא עשה להם. אז היה הוא פגם בלב האומה, עד שנסתרה דרכו של השם ברבה, מרדכי. מה הוא אמר? כשהמן שאל למה מרדכי לא משתחרה, תשמעו טוב. המן אמר, אולי יש למרדכי בעיה של אגו איתי. מה אמרו לו? כי אגיד להם, השם הוא יהודי. אמר להם, לא, אני הייתי מנשק לאמן את הנעליים שלו. מרדכי ינשק לאמן את הנעליים אם זה רק כבוד. אבל אני יהודי, ויהודי לא משתחווה לעבודה זרה, והוא ירק לו בפרצוף. כי הוא רצה להחזיר בתשובה את עם ישראל, לזעזע אותם בנקודה הזאת של פגם דעבודה זרה.
אז מרדכי היהודי הוא התיקון של האסתר פנים שהיא בחינת עמלק. אסתר המלכה, אסתר המלכה, כשהיא הלכה לפני המלך אחשוורוש, היא צעקה, אלי, אלי, למה עזבתני? אתם יודעים שאלי זה המזמור שאנחנו אומרים בפורים ובתענית אסתר, למנצח על הילד השחר מזמור. על הילד השחר מזמור. ולמה היא אמרה עכשיו, תשמעו חידוש נפלא, למה היא אמרה אלי, אלי, למה עזבתני פעמיים? תשמעו חידוש של רבי שמשון מאוסטרופולי. רבותיי, רבי שמשון מאוסטרופולי היה קדוש עליון, הוא היה גר בעיירה אוסטרופולי באוקראינה, הוא נהרג על ידי הקוזאקים בפרעות תח ותת. הוא אמר, הוא עלה לשמיים, הוא עשה כמו רבי ישמעאל כהן גדול, הוא עשה עליית נשמה, הוא עלה לכיסא הכבוד, והוא עמד וטען לפני הקדוש ברוך הוא. והוא ראה שאי אפשר לבטל את הגזירה, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, שיקחו אותו כנגד כל עם ישראל. הוא היה הרוג האחרון בפרעות תח ותת. איך הרגו אותו? הוא היה עם תלית ותפילין בבית הכנסת. בא קוזק, הכניס לו חרב מלמטה, והחרב יצאה לו ממקום של התפילין. רבי שמשון מאוסטרופולי, אז אנחנו קוראים את הסוד שלו בערב פסח, אז גולה שם העצומה. רבי שמשון מאוסטרופולי, תדעו לכם, הרמח"ל מזכיר שתי מקובלים, רבנו הארי ורבנו שמשון. רבנו שמשון מאוסטרופולי, הוא מביא אותו בדרך עץ חיים, הוא אומר שהוא שאל את הקליפה. הוא אמר לה, תרדי מעם ישראל, כמה אנטישמיות יש לנו בעם ישראל, די כבר, נמאס לנו, אתם לא יכולים להשאיר אותנו בשקט? אמרה לו הקליפה, תוותרו לי על שבת, ועל לימוד תורה, על קדושת הברית, ואני עוזבת אתכם בשקט. אמר לה, יעובדו כל עם ישראל ולא תבטל תג אחד מן התורה. זה הרמח"ל, תראו בדרך עץ חיים מביא, מהחסיד הקדוש רבנו שמשון מאוסטרופולי. ורבנו שמשון, הוא כתב ספר דן ידין וספר קרניים, כל כולו פילי פלאות. עכשיו תשמעו מה שהוא אומר. אסתר אומרת, אלי, אלי, למה עזבתני? למה אמרה פעמיים? למה היא לא יכולה להגיד, אלי, למה עזבתני? למה אלי, אלי? אומר, מבאר מאמר פליאה. כתוב בזמן מרדכי ואסתר, נעשו עם ישראל מכין וראשים. מח זה תשוש, כי ימוך אחיך. רש זה עני גמור. אז מה הכוונה מחים וראשים? אומר רבנו שמשון, יש עם ישראל ויש המלאך שלו. מי זה השר של ישראל? מיכאל. אם תיקח את המילה אלי ממיכאל, מה נשאר? מח. אם תיקח את האלי מישראל, מה נשאר? רש. צעקה אסתר שהיא הלכה לפני המלך אחשוורוש, אם אני לא מרגישה את האלי שירד לעם ישראל, ואת מלאך מיכאל שיורד מלמעלה, אני לא נכנסת, והיא צרכה כל כך חזק, עד שירדו, ירדה הקדושה וחזר אלי לישראל, וחזר אלי למיכאל, ואז המלאך מיכאל הפיל את המלאך של המן הרשע, בעט בו, הפיל אותו, וכך המן הרשע יכל ליפול. לכן היא צעקה, אלי, אלי, פעמיים, למה עזבת? אלי אחד החזירה אותו לישראל, ואלי אחד החזירה את האלי למיכאל, ואז הוא כבר לא נהיה מח, והוא לא נהיה רש, נהיה מיכאל, וישראל, איזה פלא פלאות. זה רבנו שמשון משתבח שמונה עד. כל הדברים שלו זה רוח הקודש, אין דבר, אי אפשר להגיד דברים כאלה, בלי רוח הקודש. ובקיצור, אסתר ומרדכי יהודי, כל העבודה שלהם, היא לגלות גילוי השם יתברך בעולם. כל הזמן, כל השנה כולה, צריכים להתחזק בגילוי שם שמיים. מה אנחנו בעולם? אנחנו רק באנו בעולם בשביל לפרסם, אנחנו עבדי השם. אבל בחודש הזה צריך להתגבר בזה ביתר שאת וביתר עוז, לקבל על עצמנו קדושה, שכל מי שיראה אותנו יגיד שאנחנו יהודים, כמו שאמרו על מרדכי. איך ידעו שאנחנו יהודים? בזה שבן אדם שומר על העיניים, הוא הולך ברחוב בצורה שונה, שבן אדם שומר על הפה, שומר על הברית, בבית שלו מתנהג בקדושה יתרה, אף אחד לא רואה אותו והוא קדוש, לתפילה, לחסד, עבודת השם, זה הקדושה, ואת זה אנחנו ניתן לילדים שלנו בגנים,
שיהודי שומר על העיניים שלו, שיהודי שומר על הברית, שיהודי שומר על הקדושה, שיהודי שומר על המחשבה, הוא מביא לילדים שלו מחשבות קדושות וטהורות. רק כשהשם ישמור, כשהוא פגום והכל אצלו מן השפה ולחוץ, אתה חושב שהילדים שלך לא מרגישים, הילדים שלך זה המראה שלך. זה המראה, מה שאתה חושב בלב, הילד שלך מוציא את זה החוצה. הילד זה התולדה, זה היציאה מבפנים לבחוץ. והוא מוציא לך והוא מראה לך כוכבים ביום. כן? ולכן אדם צריך להתחזק, להיות חזק בקדושה, כדי להתאר. זו נקודה ראשונה נפלאה שראינו. עוד נקודה קטנה. בספר, בפרשת צו, זה פרשה שעוסקת בקורבנות. יש לנו חמישה סוגים של קורבנות שמקריבים, שזה עולה, מנחה, תת, אשם ושלמים. קורבן שלמים, למה נקרא שמו שלמים? שהוא עושה שלום בין הקדוש ברוך הוא לישראל ולכהן. כולם אוכלים ממנו, המזבח שורפים חלק, חלק אוכלים הכהנים וחלק אוכל ישראל. השלמים מחולקים לשתיים. שלמי נדבה ושלמי תודה, ושלמי חגיגה ושלמי ציבור. אבל השלמים יש להם שתי קטגוריות כשהם בצורה הפרטית. שלמי נדבה, כן? שלמי נדבה ושלמי תודה. יש אדם סתם מתנדב לכבוד השם, נגיד הבן שלו עשה יום הולדת, לכבוד היום הולדת של הבן שלי, לכבוד יום הנישואין שלי ושל אשתי, אני תורם שלמי נדבה. אני מזמין את כל המשפחה לירושלים, במקום ללכת לאכול על האש את אל סמי, הולכים לבית המקדש ואוכלים בקדושה. זה שלמי נדבה. אבל יש שלמי תודה. זה להגיד תודה לבורא עולם. עכשיו, בשלמים מאוד מעניין. שלמי נדבה הם נאכלים לשני ימים ולילה אחד. זאת אומרת, שחקת אותו יום ראשון בתשע בבוקר, יש לך את כל היום עד הלילה, יש לך את הלילה, ויש לך את כל היום של מחרת עד הלילה. זה שלמים, קורבן שלמים. שלמים זה קודשים קלים, אפשר להביא אותו מן העיזים, מן הכבשים, בן שנה, יותר מבן שנה, זכר, נקבה, אבל זה שלמי נדבה. יש לי אותו שני ימים ולילה אחד. שלמי תודה, רק יום אחד. כלומר, הלילה צריך לשרוף. שואל הנציב מבולוז'ין, העמק דבר, מה העניין של השלמי תודה הזה שצריך? למה פזם? למה יש לו פזם, בדיוק? למה יש לו פזם? למה אני מקצר את הזמן שלו? אומר רבנו הנציב מבולוז'ין, הקדוש ברוך הוא רצה שנגיד תודה כמה שיותר חזק מול הכי הרבה אנשים. אם אני יכול לאכול את הקורבן יומיים, הבן אדם מתקמצן, הוא הולך עם המשפחה שלו, עם 10 אנשים, אומר נאכל חצי מהבהמה היום, חצי נאכל מחר. אמרו לו, הכל צריך לגמור ביום אחד. אז הוא מזמין את השכנים, את הבני דודים, את החברים. ואז כשהוא אומר, הגומל בבית המקדש, איזה אמן חזק עולה עד השמיים. כשיהודי אומר תודה לבורא עולם, לא צריך להתקמצן, להגיד איזה תודה בקטנה. צריך לצעוק חזק. לכן נפסק להלכה, שבן אדם צריך ללכת למניין גדול, לא לעשות מניינים חפרים בבתים לקראת המגילה. 10 אנשים וקוראים את המגילה ומחפפים. ללכת לבית כנסת עם 100 איש, 200 איש, גם אם ייקח 10 דקות יותר. ללכת, להודות ברוב עם הדרת מלך. להגיד תודה לבורא עולם. מי שאומר תודה לשם יתברך, זה מעלה עצומה. תדעו לכם, אנחנו, מה אני אגיד לכם? אני אומר את זה על עצמי. אני יודע שכולכם צדיקים, אני אומר את זה לחזק את עצמי. אנחנו לא מספיק אומרים תודה לבורא עולם. אני אומר על עצמי. ואני מתפלל שאני אחזור בתשובה. מה? בן אדם הולך, נוסע במכונית, כן? פתאום מישהו חתך אותך ככה, נכנס אותך לכביש. ואתה בלמת בשנייה ברגע האחרון. אתה אומר, איזה נהג זה. אימך שמו של המורה שנתן לו את התיאוריה ושל ה... כן? כשאתה מגיע הביתה, אתה הלכת להביא קורבן לשם? היה פסח בינך ובין המוות.
פסח. פסח. אתה צריך להגיע הביתה, לקחת ספר תהילים, לקרוא את כולו. תודה ריבונו שלנו, תודה, תודה, תודה. תדעו לכם, בדור הזה זכינו לכל כך הרבה ניסים. אני, הרבה אנשים שואלים למה יש היום כל כך הרבה דינים. יש מכירים, יש דינים, השם ישמור, יש לנו דינים על עם ישראל, הרבה דינים. מחלות קשות. למה יש לנו כל כך הרבה דינים? אני אגיד לכם משהו, אנחנו קטנים, מי אנחנו שנגיד מה? אבל אני אומר מה הלב מרגיש. הלב מרגיש שלא אומרים מספיק תודה לשם, אנחנו דור מפונק. אנחנו דור שקונה יותר מזוג נעליים בשנה, יותר מזוג מכנסיים בשנה. דור שחי טוב, לא היה מעולם כזה עושר בעם ישראל. גם העניים שבישראל יש להם, לחם בבית, אין להם דברים זה, אבל... מה, היום מה זה העני? זה אחד שאין לו... שאין לו, שהוא לא יוצא לחופש, שהוא לא יוצא זה... לא, יש עניים, אני לא אומר, יש עניים מסכנים, ודאי. אבל אני אומר, העניים של היום אין מה לתאר אותם לעניים שלפני 50 שנה, 40 שנה, או 20 שנה, או לעניים שיש בשכונות מסוימות, במקומות מסוימים. תראו כמה, תראו איזה שולחן יש לפנינו, שולחן מלאכים. אם תספרו רק את המינים של המאכלים שיש בו, בשולחן, צריך להודות תודה לשם יתברך. בן אדם אוכל בשולחן שבת, זה כזה פשוט לכם? שולחן שבת, פעם ישבתי עם הילדים, אומרים, אין מה לאכול פה, מה זה זה? ישבתי איתם בכזה כך, התחלתי לספור איתם את הסוגים של המאכלים. אמרתי, יש פה גרגירי אורז, יש פה מלפפון, יש פה עגבניה, יש פה בצל, יש פה זיתים, יש פה שועית ירוקה, יש פה עוף, יש פה... התחלתי לספור, להם הגענו ל-18, אמרתי להם, תתביישו לכם. בזמן המשנה לא היה לא עגבניות, לא בצל, לא תירס, לא... מה אכלו? אכלו כרוב, וחסה ואמרו תודה לשם יתברך במשך שעה, אכלו דקה וברכו שעה. היום אתם אוכלים שעה ומברכים דקה. תגיד תודה! ולכן, תדעו לכם, היה ישיבת מיר שניצלה במלחמת העולם השנייה, הם הלכו לשנחאי. ואחרי המלחמה הם הלכו כולם לאמריקה. לא באו לארץ ישראל הרוב, השם ישמור. רוב ככל הבוגרים של הישיבה הזאת נפטרו כולם צעירים, לא הגיעו לגיל 60. שאלו את המשגיח של ישיבת מיר, רבי יחזקאל לוינשטיין, שאחרי זה הוא היה בפונוריץ', הוא היה צדיק יסוד העולם. והוא אמר, אחרי ניסים כאלה שהשם יתברך עשה, לא אמרנו מספיק תודה, אז מביאים דינים. תדעו, אם בן אדם לא אומר תודה, הוא מביא על עצמו הרבה דינים. יהודי צריך לצעוק להשם יתברך כל יום תודה. למה? השם, אה? הוא נפטר לפני מלחמת העולם השנייה. לא, רבי יחזקאל לוינשטיין נפטר בשטר שני למדבר. היה אמור והחפץ חיים. לא, רבי יחזקאל לוינשטיין, הוא היה משגיח בפונוריץ'. ואילו פינו מלא שירה קיים. יש לו את הספר אור יעל גם. לא, זה הרב חסמן, לא. על כל פנים, רבי יחזקאל לוינשטיין אמר, רבי יחזקאל לוינשטיין אמר שכל הצרות באו בגלל שלא אמרו תודה. אני ראיתי, יש את הצוואה של היסוד ושורש העבודה. זיסקין, הרב אלכסנדר, כן, כן. הוא כותב לילדים שלו, הוא אומר להם, אני רוצה להרגיל אתכם, תתרגלו ולהגיד תודה. הוא אומר, תראו, דוגמה פשוטה. הוא אומר, היה לי משקפיים, קראו לזה ברילן, ברילן. משקפיים ברילן, ברילן. כן, משקפיים שפעם, כמו שאמר המשורר, כל העדשה מיקרוסקופ. כן? היה להם תחתיות של ערק. עכשיו, הוא אומר, איזה יום הוא הלך עם המשקפיים שלו, ונפלו לו המשקפיים. הוא אומר, והגיע מישהו ותפס לו את המשקפיים שנייה לפני שנפל על הרצפה, וזה לא נשבר. אומר, ישבתי, הרכבתי את המשקפיים בחזרה, לפני שהרכבתי אותם, לקחתי תהילים, פתחתי אותו, ואמרתי את כל התהילים באיזה הרגל השם יתברך. קודם כל הרווחתי ממון. משקפיים היה דבר יקר מאוד אז, נדיר. הוא אומר, עד שהייתי משיג משקפיים וממון, הייתי צריך להיות חודש ימים לא לראות כלום. אז הוא אומר, תראו איזה הרגשה, זה הרגשה של יהודי. תודה! בונו של עולם. תודה. אבל צריך להיות טבעי. להגיד תודה לך השם, תודה לך השם, תודה. אבל אסור שהתודה הזאת תהיה רק מילים פשוטות שאנחנו אומרים בסידור מודה אני. צריך שזה יהיה בטבעיות. להתרכז ולהגיד תודה.
לגרום לילדים להגיד תודה להשם יתברך. תודה לאל, תודה להשם יתברך. אם אדם אומר תודה, זה עיקר הקורבן. אומר לך השם יתברך, אפילו את המציאות של הקורבן, אל תאכל אותו מהר, רק כדי שתגיד תודה ביותר אנשים, בשמחה. אנחנו צריכים להודות לשם. לכן כל העניין של מגילת אסתר זה פרסום הניסה. להגיד תודה כמה שיותר חזק. אנחנו צריכים להשריש בליבנו את העניין של פורים. פורים אומר רבנו הרמב״ם, פסח יהיה בטל לעתיד לבוא, אתם יודעים. למה? כי מה נגיד פסח? נגיד אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים? יגידו העולים חדשים אשר הוציאנו מברית המועצות, מכור הברזל, מסטלין, מאתיופיה, מאוסטרליה, מאיזה גלויות עצומות אנשים מגיעים לארץ ישראל. אז רק מה יגידו, אבל זה יהיה תפל. יציאת מצרים, כמו שם מרב מסכת ברכות, תהיה תפלה לגאולה העיקרית שהיא תהיה העיקרית. אבל פורים, לא, פורים לא בטל לעולם, אומר הרמב״ם, והוא ומגילת אסתר, היא כמו אחת מחמישה חומשי תורה שאינה בטלה. כל דברי הנביאים בטלים. לעתיד, אבל יחזור בישראל עם תשובה, מה יגיד להם? אתם עובדי אלילים? חזרו בתשובה, אין עבודת אלילים, נגמר. אסתר לא מתבטלת לעולם, למה? זה להודות לשם יתברך, זה לא נגמר אף פעם. מה זה העולם הבא? מה אנחנו אומרים ביהי רצון? כשם שאנחנו זוכים לומר לפניך שיר ושבחה בעולם הזה, כך נזכה לומר לפניך שיר ושבחה לעולם הבא. תודה והלל לעולם הבא. העולם הבא זה מבחינת הלל, מבחינת תודה. מה זה הלל? רק להגיד תודה לבורא עולם. בעולם הבא, כמו שאמר רבינו בעל שם טוב, כתוב שהקדוש ברוך הוא יריק עלינו ברכה עד בלי די, עד שיבלו שפתותינו מלומר די. שואל רבינו בעל שם טוב, מביא את זה בספר צפנת פענח של התולדות. תולדות יעקב יוסף שאל, מה זה עד שיבלו שפתותיכם מלומר די? הרי אות ד' ואות י' הם לא ממוצאות השפתיים, הם מהלשון הד' והי' הוא מהגרון העביא. אז הוא אמר, עד שיבלו, שאדם רק יגיד די, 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 השפתיים לא יזוזו, לא יתייבשו. עד שיבלו השפתיים, היא לומר די. הוא אומר, בעולם הבא, יהודי יגיד רק תמיד די. ברוב שהוא יראה את חסד השם יתברך, שהוא יתבייש כל כך מהטובה שהשם יתברך נותן לו ומרעיף עליו. אבל זה עניין של הרגל. יהודי צריך להרגיל לעצמו לראות את חסד השם בכל דבר ודבר. בן אדם לא אומר תודה שיש לו פקק. כשאתה נתקע, אתה נוסע בדרך ואתה צריך להגיע לאיזה משהו, אתה לא אומר תודה לבורא העולם על הפקק. אתה מתעצבן על הפקק. אתה מגדף את שר התחבורה, ואתה אומר שאתה לא תצביע לליכוד אף פעם. זה פורים, אנחנו רוצים לשמח אתכם, כן? ואתה לא זה, ואתה אומר, יאללה כבר, מתי ימצאו איזה אווירון מעופף שירים אותנו ויצעיד אותנו, ואתה מנסה להגיד פסוקי קפיצת הדרך, כן? וכולי. ובכל דבר ודבר שמזדמן לנו בחיים, אנחנו לא יודעים להגיד תודה על הרע. היה פעם אחת, אחד שהגיע לחוזה מלובלין, סליחה, למגיד ממזריץ', ואמר לו, רבי, יש לי ניסיונות אדירים, ניסיונות קשים של עוני, של כאבים, ומה, מה, מה, איך אני מתחזק? הוא אמר לו, תלך לאניפולי, לרבי זושה, הוא ייתן לך עצה. עכשיו הוא הלך, נכנס לאניפולי, שאל איפה גר רבי זושה. הראו לו איזה חורבה שאין שם גג, שיש שלג, והוא נכנס, רואה אין חלונות, יש דיקטים. נכנס לבית, ראה את הילדים, כולם בגדים קרועים, באיזה עוני נורא והיום. הוא התבייש. הבית שלו במצב הרבה יותר טוב, אבל בכל זאת, בכל זאת, נו, הוא ילך, הוא הגיע עד לאניפולי, הוא ילך לרבי זושה. מגיע לבית המדרש, שואל, מי זה רבי זושה? הראו לו בן אדם יושב, לבוש כולו בגדים מרופטים וקרועים, ליד התנור, היה נראה כמו איזה אחד שיצא מחפירות ארכיאולוגיות. הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, מחילה שאני מפריע לך, אני ראיתי שאתה עובר הרבה צרות, אבל המגיד ממזריץ' אמר לי שאני אעבור, גם אני עובר. אמר לו, מה? קודם כל, אני לא עובר שום צרה, הכל מצוין אצלי, ברוך השם. מה, מה, איזה צרה אתה עובר, איזה צרה? הוא כל כך התבייש, התבבל, ברח מהבית מדרש. למה? הוא לא הבין על מה, על, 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 על מה אתה מדבר, צרה, איזה צרה? להגיד תודה על כל דבר. מי שאומר תודה לשם יתברך, מי שהוא לא כפוי טובה, רבי זושה, אני אספר לכם סיפור נפלא, ובזה אני אסיים. שנבין, היה מספר
הבן של דברי חיים מצאנז, קראו לו רבי יחזקאל משינובה. רבי יחזקאל משינובה סיפר סיפור על רבי זושה, שמסביר מי זה רבי זושה. והוא אמר, כל מי שלא מכיר את הסיפור הזה, לא דרך על מפתן החסידות. מה הסיפור? רבי זושה, כשהוא בא לגור באניפולי, בא להשתקע שם, הוא היה אחיו של רבי אלימלך. הוא, אם הוא היה רוצה, הוא היה יכול להיות רבי לא פחות מאח שלו. אבל הוא ברח מן הכבוד, והוא רצה ללכת למקום שיתנו לו לעבוד את השם בשקט ובשלווה. הוא הגיע לגור באניפולי, הוא היה מתפלל על זה לשם יתברך, שאף אחד לא יבוא לשגע אותו, שלא יעשו לנו רבי, הוא לא רוצה כלום, הוא רק רוצה להתפלל וללמוד תורה, ולעשות מצוות, ולחייך ולשמוח. אבל עם ישראל לא טיפשים. עם ישראל יודעים לזהות צדיקים. אז ראו אותו, התחילו לאהוב אותו אנשים בעיר. הרב של העיר היה מהמתנגדים. והוא התחיל להיכנס בו איזה קנאה ברבי זושה. טוב. הרב הזה היה בעל, היה אוהב כבוד. טוב, איזה יום הגביר של העיירה הייתה לעשות חתונה לבן שלו. הגביר של העיירה בא לבית כנסת בבוקר, הביא איתו הזמנות לחתונה. עכשיו הרב הזה היה מגיע קבוע מאוחר לבית כנסת. למה? הוא היה רוצה להיכנס לבית כנסת בישתבח, שכולם יושבים כדי שכולם יקומו. בקיצור, היהודי הזה, העשיר הזה, בא לבית הכנסת בבוקר, אני חושב שמישהו דופק בדלת, לא? כן, היה שתי סיכות. משיח. בקיצור, היהודי הזה, היהודי הזה בא בבוקר לבית כנסת, ראה שהרב עוד לא הגיע, הלך, חילק את ההזמנות. לכל החברים שלו בבית כנסת, שם לכל אחד הזמנה לידו. נכנס הרב, הרב הזה, הוא, חוץ ממה שהוא היה בעל כבוד, הוא גם היה סקרן לא קטן. אז הוא מגיע, הוא רואה ליד כל השולחנות, ליד כל אחד, ליד התפילין שלו, הוא רואה הזמנה. אז הוא עמד ליד איזה אחד שם, לקח את ההזמנה, פתח כדי לראות מה זה, כי הוא רואה כולם. הוא רואה, הבן של הגביר, תראה מה זה, הוא נתן לכולם הזמנות, אני עוד לא קיבלתי. טוב, הלך בחורי אף למקום שלו, ישב שם. בסוף התפילה הגיע אליו אבא של החתן, כבוד הרב, בבקשה. הזמנה, הרב לא אומר לו, מחייך, הרב אומר, הרב, אנחנו מזמינים אותך, אתה מסדר חופה וקידושים. טוב, טוב. הגיע הרב לבית שלו, פתח את ההזמנה, ראה שכתוב בהזמנה שעה 7 בערב. אמר, הוא הביא לי את ההזמנה באיחור? אני אבוא באיחור. מה כתוב בתורה? עין תחת עין, שן תחת שן, ואני מוסיף כבוד תחת כבוד. אמר, הוא הביא לי את ההזמנה באיחור? גם אני אחר. מגיע ליל החתונה, אשתו גייצה לו את החליפה, הכל ב-4 בצהריים, כל היום מגוהד, מוכן. ההוא בשעה 7, הוא מתיישב על הכיסא, אומר לי, אשתו תכיני לי בבקשה כוס קפה. אשתו אומרת לו, יא חכם, עכשיו החתונה, מחכים לך הקהל. רגע, את רבנית או אני הרב? אני רוצה קפה עכשיו. הביאה לו קפה. גמר לי שתות הקפה, אמר, תביא לי לראות את העיתון של הבוקר. תסתכל בעיתון. יתד נאמן, כן? אחרי זה הלך, נכנס להתקלח, הלך לאט לאט זה, הוא יוצא מדושן עונג, שעה 8:15, מבסוט, כולם מחכים שם. הוא נכנס לאולם, מתקרב לאולם, הוא רואה את הכלונצאות של החופה בחוץ עם הכיסאות, הכיסאות מבולגנים, הכלונצאות של החופה אינם, מזדעזע, מה? מי עשה להם את החתונה? נכנס לחתונה, היה ככה כולה עצבני, ראה כולם רוקדים ובלגן, הוא לא יכול לעשות את מרוב צער, הוא הסתובב ככה בחוץ עוד איזה חצי שעה, אחרי חצי שעה נכנס בפנים, כולם קמו, רקדו, יחי אדוננו, זה. בקיצור, בא אבא של החתן, הושיב אותו, אומר, כבוד הרב, תמחל לי, אכלו את המנה העיקרית כבר, הלך לשולחנות, לקח חצי חלה מפה, איזה סלט מאיזה צלחת, קצת חומוס, הביא לו איזה, העוף אמר לו מכילה, כבוד הרב, שם לו, ההוא נתקע לו בגרון, העוף, מה?
עכשיו, בשביל הנימוס, אמרת, תביאו לי קוסטי. בקיצור, כולם רוקדים, והוא רואה שבמרכז הריקודים רוקדים מסביב למילה, רבי זושה. הוא קם עם המקל שלו, הוא לא יראה ככה מול כולם, לא קלאסה. יצא מהבית כמעט התקף לב, מהאולם, הולך לבית שלו, הגיע לבית, לקח את הכובע שלו, זרק אותו, עצמן, ואשתו אומרת לו, מה קרה? תחיל לצרוח גם עליה. אמרת לו, מה אתה צועק עליי? אני כמה, אני גייצתי לך הכל ב-4 בצהריים, היה מוכן. לא, לא, תחיל, כלל את הבן אדם. בקיצור, מתחיל להרשן סיגריה אחרי סיגריה, סיגריה אחרי סיגריה. שתיים לפנות בוקר. אשתו אומרת לו, לך לישון, אתה תעשה התקפת לב עוד מעט. אבל אני לא מסוגל לישון. איזה פגיעה. אמרו לו שהוא סידר את החופה, רבי זושה. שתיים בבוקר הוא מתהלך ברחובות העיירה, כמו איזה צל. בקיצור, הוא עובר ליד הבית של רבי זושה, והוא רואה, בבית הדל הזה, הוא רואה נר דולק. קרב שומע בחיות של תיקון חצות. אז ככה הוריד לו את המפלס של הכעס, אבל דפק בדלת. רבי זושה פתח האוטו, רבנו, נשק לו את היד. אל תקרא לי רבנו, תתבייש לך. אתה ערכת חופה? בעיר שאני רב? אני שוקל מחר לנדות אותך בבית דין? אמר לו רבי זושה, רבנו, במחילה מכבודך, תרשה לי רק לדבר כמה דקות אחרי זה תגיד לי מה שאתה רוצה. אמר לו, רבי זושה, עכשיו שאתה מרשה לי לדבר, אני אדבר איתך כדבר איש אל אחיו. מה ההבדל ביני לבינך? יש לנו הבדל אחד קטן פשוט. אני לא מגיע לי כלום בחיים. אני אפס מאופס הכי גדול שבעולם. והיות ואני אפס מאופס, אומר, אני את ההזמנה לחתונה קיבלתי האחרון מכל העיר. אבל היות וזושה הוא אפס מאופס, אז זושה שקיבל את ההזמנה אמר, מה? הוא חשב עליי? במה זכיתי שהוא הזמין אותי? אז אני ראיתי שכתוב בהזמנה 7, הרי הבן אדם הזה צדיק, הזמין אותי, הוא לא מכיר אותי. אני הלכתי בשעה 1 בצהריים לאולם, הרמתי את השרבולים, אמרתי, אני אוהב אתכם, מה אני יכול לעזור? אמרו לי, אני לא צריך עזרה. לקחתי את המטטה, התחלתי לנקות, סידרתי את השולחנות, שמתי צלחות על השולחן, לכפות חתן וקלה, לשמח יהודים. וישבתי בצד, הגיעה השעה 7, מחכים לכבוד הרב. אבל כבוד הרב לא הגיע. אז הם זכרו שיש בחור טוב שקוראים לו זושה, שהוא קצת יודע לקרוא. האפס מאופס יודע לקרוא. אז הלכו לזושה ואמרו, זושה, תעשה חופה, אתה יודע לעשות חופה? אמר זושה, בעזרת השם, אם אפשר לשמח יהודים, למה לא? וזושה עשה את החופה. ואחרי שזושה עשה את החופה, זושה עשה חופה טוב, כמו שהוא יודע לעשות, עם הרבה שמחה. אז כל הקהל אהב את זושה. אז כל הקהל רקד עם זושה, ונתנו לזושה לאכול צלחת עם אוכל טעים, וזושה רוקד, ושמח עם כל היהודים ביחד, וכולם שמחים איתו, וזושה הגיע הביתה ונתן נשיקה לאשתו, והביא גם שקית עם קצת אוכל ועוף לילדים, וכולם היו צהלה ושמחה וססון ויקר. אבל אתה, גדול אתה, חכם אתה, הכל מגיע רק לך. אז אם לא הביאו לך את ההזמנה לפני כולם, אז נפגעת. אז אם נפגעת, אתה צריך להחזיר, אז אתה תאחר. אז פספסת. וכיוון שפספסת, המשכת להתפספס ולהתעצבן. וכיוון שלא רקדו לך ולא נשקו לך את הידיים, אז חזרת הביתה וקיללת את אשתך הצדקת. וקיללת זה, ואתה מקלל אפילו את ריבונו של העולם, ואתה עומד לקבל את כפלה, ולכן אתה נמצא בשעה 2 בבוקר ברחוב. זה ההבדל ביני לבינך. עכשיו אתה יכול להגיד מה שתרצה, אבל אני שומע אותך.
הרב היה בהלם של החיים שלו. אף פעם הוא לא שמע כזאת אמת. ואז הוא נפל לרגליים של רבי זושה, בכה בדמעות שליש, שיורא לו דרך תשובה, והוא נהיה מגדולי תלמידיו של רבי זושה מהניפולי. מבינים? ואז אמר רבנו יחזקאל משינובה, כל מי שלא שמע את הסיפור הזה, לא דרכו רגליו על מפתן החסידות. כשבן אדם חושב, הכל מגיע לי, מגיע לי, מגיע לי, איפה הוא נמצא? עכשיו בואו נסתכל מה היה אמן ומה היה מרדכי. אמן, הכל מגיע לי, מגיע לי, מגיע לי, איפה הוא מצא את עצמו? על העץ. מרדכי היהודי, הוא לא האמין כשאמרו לו לעלות על הסוס. חשב שסתם עושים חוק. אמר להם, תנו לי ללמוד עם הילדים. פרשת, אני לומד איתם קמיצה, קמיצה. לומד איתם את העומר. אמרו לו, לא, תעלה, אתה, מרדכי יצא מלפני המלך. בלבוש מלכות. ועטרת זהב. השם יזכה אותנו שנזכה. רבותיי, שלא נגיד שאנחנו יענו, עושים טענה, ושנרגיש כמה אנחנו אפסים. מי שתדעו לכם אומר הזוהר הקדוש, מן דאי הוא זעיר, אי הוא רב. תדעו לכם, מה הדבר הכי חזק בעולם? אתם יודעים? האטום. האטום זה הדבר הכי חזק בעולם. זה הדבר הכי קטן, שאין דבר יותר קטן ממנו בעולם. אטום. אטום זה הדבר הכי קטן שיש. האטום. ותראו איזה עוצמה אדירה יש לו. אומר הזוהר הקדוש, אות יוד היא האות הכי קטנה בכל האותיות. אבל היא הבסיס לכל האותיות. אין עוד בתורה שלא מורכבת מיוד. אם תסתכלו. אין עוד בתורה. מן דאי הוא זעיר. זעיר בעיני עצמו. אי הוא רב. אמרת את זה כי הרב אליעזר ברלנד, הרב שלנו שליטה, הוא אמר, האטום זה אותיות אטומה. זה אותם אותיות. יפה. אין תרומה יותר גדולה עם מי שמחזיק את האטום. למה הוא אומר, אני, מי ידבר איתי? זה מי שמחזיק, אבל האטום עצמו הוא קטן, וזה העוצמה האדירה שלו, שהשם יזכה אותנו, שנזכה להיות אנשים פשוטים וטובים, ועושים את אנשים יתברך מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי יוחנן בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לתת אחר בעלי התורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען ישראל, יגדיל תורה ויאדיר.